חושב שהעתירה שלנו עושה היסטוריה. פעם ראשונה בתולדות מדינת ישראל, שמשטרת ישראל והפרקליטות מגיעים ואומרים, נכון, יש אפליה. זה כבר התקדמות מאוד מאוד עצומה. למעשה ניצחנו עוד לפני שהתחלנו. אם משטרת ישראל, אם הפרקליטות נוהגים באפליה כלפי יהודים בהר הבית, זה יום שצריך לעשות בו חשבון נפש. אבל הטענה הכי מגוחכת ומצחיקה ואפילו מקוממת היא אמירת המדינה, זה החלטה של הדרג הפוליטי. זה החלטה ביטחונית, ובהחלטה ביטחונית לא מתערבים. כנראה שבפרקליטות לא היו כאן בעשרות שנים האחרונות, כאשר בית משפט העליון התערב פעם אחר פעם אחר פעם בהחלטות ביטחוניות של מדינת ישראל, התערבו בנועל שכן, בנועל התראה מוקדמת, בתוואי גדר כזה, בתוואי גדר אחר, באיך לצאת למלחמה וכמה לצאת למלחמה, באת מי לגייס ואיך לגייס, וכל מיני שאלות שהיו שאלות ביטחוניות. בית המשפט הזה יתערב, ולכן אנחנו מצפים היום שיינתן לנו סעד ושתתקבל העתירה, ואין ספק שאם בית המשפט יתיר את האפליה, יהיה בכך כדי להפוך את ישראל למדינה שפועלת בצורה חוסר שוויונית דווקא כלפי יהודים. גזענות ואפליה זה אחד מהדברים הקשים ביותר שבית משפט הזה בא פעם אחר פעם ואומר, לא אתן לזה יד, לא מפלים בין דם לדם, בין מין למין, בין גזע לגזע. אז מה, כשזה יהודים זה בסדר? העתירה הזאת הייתה צריכה להיות של התנועה לזכויות האזרח, של המכון הישראלי לדמוקרטיה, של כל אלה שכל הזמן מנפנפים בשוויון ובמלחמה באפליה. באנו לעתור נגד אפליה בוטה, שיהודים כשבאים להר הבית, הם הופכים להיות האיום של המזרח התיכון. הם המסוכנים, אותם מעבירים דרך מגנומטרים. אבל ערבים רוצחים, אני אומר ערבים רוצחים כי ערבים רצחו, אין מה לעשות, ערבים אום אל-פחם שבאו ורצחו, ואחר כך עוד פעם השבק עלה על כך שעוד פעם באים לרצוח, להם לא שמים מגנומטרים. תראו, אני עובר במשך שנים במגנומטרים בכל סופרמרקט, בכל קניון, בכל מקום, זה לא מטריד אותי. מטריד אותי השיימינג, מטריד אותי הסימון שמסמנים ציבור שלם, אומרים, הם האויבים. אחר כך מה הפלא שבאים אל הציבור הזה ולוקחים ילדים וחוטפים אותם ומענים אותם, ובית המשפט לא בא לעזרתם, מרעיבים אותם, מכים להם, מרביצים להם, לוקחים להם את כל הזכויות, כי זה ציבור מסומן, כי מישהו פה סימן את הציבור. זה לא פלא שהמכון ישראלי לדמוקרטיה והתנועה לזכויות האזרח והרפורמים ואנשי את הכותל וכל אלה שדורשים שוויון בכל דבר ועניין רואים בנו האויב. אנחנו באנו לבקש סעד מבית המשפט, אבל חייבים לומר, הציפיות שלנו מאוד נמוכות. אנחנו מבקשים מבית המשפט העליון שאם הוא כל כך תומך בזכויות בהר הבית, אז שגם פה יעשה את אותו דבר, וגם פה ייתן לערבים להיכנס ללא מגנומטרים, ורק יהודים יידרשו להיכנס לפה במגנומטרים. אם בהר הבית זה אפשר, אז גם בבית המשפט זה יכול להיות.